טוב בפורטנייט? אם אתה מוריד יותר מ5 אצבעות, אתה מפלצת בפורטנייט. תוריד אצבע אם כבר הצלחת לעשות יותר מ5 טופ 1. תוריד אצבע אם אתה הוצאת כסף על המשחק. תוריד אצבע אם יש לך יותר מ5 סקינים. תעקוב אחריי אם אתה לא רוצה להתקרח עד לגיל 25. תוריד אצבע אם כבר שיחקת יותר מ5 שעות ברצף. תוריד אצבע אם אתה מנצח באחד על אחד את האדם הראשון שמופיע כשאתה לוחץ על שתף, ואז פלוס. תוריד אצבע אם כבר עשית יותר מ15 הורגים במשחק. תוריד אצבע אם כבר נצחת בקרב בנייה 1 על 1. תוריד אצבע אם סכום השעות שלך בפורטנייט